לא, זה טוב, בטח. אתה רוצה שאני פשוט יגיד לך או יזיז אותך? יזיז אותי. אוקיי. עכשיו? כן. זה חדיד על פניו? פניו של מי? של האבא. כן. וחיוך גדול. ודי עם החיוך. קאט. יפה מאוד. לא עשיתי תפקיד שדומה לזה בעבר הקרייריסטי שלי. נכון אמנם שהסיפור הוא סיפור על אב ובן, כאילו יחסים, אבל עדיין יש פה באמצע את כל עצם זה שהוא פילולוג ושהוא חוקר כתבי יד, עתיקים, כל הבלשנות הזאת, אז זה היה פה תחקיר, כאילו היה לי פה הרבה עניין, כלומר, נגיד מתפקידים אחרים שאמרתי שכאילו פשוט הייתי לשחק את האבא, או את המאהב, או את השמוליק, או את יוחצן שהגיע בדלת, השכן ממול, שהוא בא בדיוק ו... יש תחרות בין אב ובנו? רץ. תיזהר על הראש שלו. אקשן. קאט. מספיק, יאללה. זה טוב? כן. אקשן. עמיתיי, חברי האקדמיה, אבי, מורי, פרופסור אליעזר שקולניק, שיושב כאן רגע. פה זה משהו שאנחנו צריכים לדייק. כשהוא אומר, אבי מורי פרופסור שקולניק, זה מחיאות כפיים קרולות, אתם לא בדיוק יודעים מי זה, אוקיי? אבי, מורי, פרופסור אליעזר שקולניק, שיושב כאן הערב בקהל. אמי, דוקטור יהודית שקולניק. נבדוק עוד שנייה קצת לא במצלמה ונצלם. שלמה היקר. דיר שלמה. בוא נלך אחורה טיפה. אוקיי. ירון, מה? יש על הכיסא קצת, אפשר לעשות מפרדים. אליעזר לא מתפשר על שום דבר אף פעם. כשאתה רואה מסביבך את כל האנשים שמתפשרים וטוב להם בחיים, כי הם מצליחים לעבור מפרויקט לפרויקט ולעשות דברים, וכולם אוהבים אותם והם אוהבים בחזרה, ואתה שונא אותם. אז אתה שונא את עצמך על זה שאתה כל כך נוקשה, ואתה שונא את האחרים על זה שהם לא. פשוט אתה מלא שנאה. כעס, בוז לכל מי שלא אתה. איך זה באמת שבמשפחה אחת יש שני אנשים שעוסקים בתחום שהוא כל כך צר?
אקשן חזרה. אליעזר? שילוב ברבא, שילוב. שילוב ידיים. שילוב ידיים. אליעזר, אתה בבית? אלי... אני חושב שאני קרוע בין אוריאל לאליעזר, לא רק בהבנה מי אני, אלא במה אני חושב על אוריאלים ועל אליעזרים. אני לא יודע. אוריאל מאוד פופולרי, אוהבים אותו מאוד, ואי אפשר לעשות קולנוע בלי הצורך באהבה. זה חלק מרכזי מהשאיפה לעשות סרט. אתה צריך להיות פופולרי, ואליעזר בז לפופולריות. אליעזר חושב שאם משהו פופולרי, אז הוא שטחי. מצד שני, בעבודה אני צריך להיות אליעזר. אז אני קרוע לחלוטין. בטח שזה אישי. איך אפשר להשקיע כל כך הרבה אנרגיה ומאמץ במשהו שהוא לא אקוטי לקיום שלי? זה החיים. גם אם זה לא משהו ביוגרפי, אבא שלי ואני, או אני והבן שלי. אבל זה דברים כלומר, הדמויות, הקונפליקטים, הדילמות, הרצון של אוריאל בהכרה, הבוז של אליעזר ברצון של אוריאל בהכרה, ומתחת לזה הצורך שלו גם בהכרה. דברים בטח שהם אישיים. וכולם לעמוד עכשיו. זה צורך בסיסי שהסרט מתייחס אליו כמשהו הישרדותי. כלומר, בלי הכרה אי אפשר לחיות. ככה הסרט מתייחס לרעיון הזה של אישורים מבחוץ לערך שלך. ולכן הסיפור הוא סיפור על חיים ומוות, הוא סיפור הישרדות, הוא סיפור על רצח, כי בן אדם אחד לוקח לשני את ההכרה. נגן לא טוב לא יבצע את המוזיקה בצורה מעניינת. אבל אם התווים כתובים והנגנים סבירים, אז הכל יהיה בסדר. ואני אוהב את הביטחון שפרטיטורה יכולה לתת. ותסריט זה קצת פרטיטורה בשבילי. יש לי קצת רגשי נחיתות מול בימאים שהם לא בימאי תסריט. בימאים שיודעים להסתכל על משהו ולתת לו פרשנות שלא כתובה בתוכניות של הסרט. אני לא כזה. כשבני המשפחה שלה מתחננים בפניך, מתחננים שתאשר את הדוקטורט שלה אחרי 12 שנות עבודה. ואתה, מה אתה עשית? ואתה מסרב. אתה מסרב. ואתה מסרב לאשר... ואתה מסרב באכזריות. ואתה מסרב באכזריות בלתי נתפסת, רק בגלל שהמנחה שלה הוא במקרה אבא שלי.
נו, הם שמים? אני חושב שמה שתופס את האמת שלך, וזה גם הפרטים שאנחנו מלווים בהם, זה עד כמה זה פיזי. כלומר, זה אין מילים, אין סיפור, אין קצב וגוף, משהו כזה, אתה מתמקד בוורידים שלהם. נכון, נכון. נכון, זה רק פיזיות, נכון. יופי, תשאר. להתנשף, להתנשף, להתנשף. אני מרגיש משהו מאוד, איזה מסע פנימי מתמטי. מאוד, איזה, באמת פאזל מוקפד כזה, מאוד מדויק, שאמור להצטבר לאיזה, שיוצר איזו שפה שאנחנו לא רואים הרבה. הערב, כן, הערב שחיבקתי אותו. הרגשתי פתאום שאני כאילו מחבק בן אדם. שהוא מתפרק לי בידיים. כשחיבקת אותו, התפרק לך בידיים. אני הרגשתי שהוא מתפרק לי בידיים. אני לא חיבקתי אותו, אבל זה הקטע. רגע, מגיע לו, כל כך מוזר. הערב שחיבקתי אותו, אני הרגשתי כאילו שהוא... מתפרק לי בידיים. בואי נוריד את המתפרק לי בידיים. אני לא חיבקתי אותו, אני הייתי ככה עם הידיים, ככה הסתכלתי עליה. לא חיבקתי אותו. לא חיבקתי אותו, אני עמדתי שם בצד, ואמרתי לו, מה יש לך? הפנים של אור וזה, זה באותו פוקוס. אלא אם כן הם יהיו ככה. סליחה שאנחנו... ככה, סליחה, כן. רגע. זה חדות יובל על זה, כן? כאן. חדות כאן. 71, 62, תק אחד. קאט, יש לנו את זה? כן, תודה. אני רוצה בבקשה POV לכיוון הזה, אם אפשר. כן, בוא נכניס את כל האנשים שהיו פה. כשחיבקתי אותו, לא זיהיתי אותו. את הריח שלו. זה הריח של אדם זר. זה היה אסון. בכל אופן, אין לי מושג מזה האיש הזה. והוא אבא שלי. אבא, אתה נכנס? אני אלך ברגל. מה, לא? מה פתאום ברגל? יש מספיק מקום. אני לא יודע מאיפה זה יצא, אין לי מושג. הוא כאילו האחיזה בקרקע היא טיפה אחרת אצלו. הוא לא רוצה להיות, הוא בעצם היה רוצה להיעלם בתוך הקרקע, אז משהו בהליכה, מבחינתו הוא רץ עכשיו. הוא שואף למטה. דמות קומית בכלל. א', זה מביך לומר, אבל שחקנים, ואני במובן הזה לא יוצא דופן, נורא רגישים, נורא חסרי ביטחון, ונורא נושאים איתם טראומה, להגיד אם הם חוו איזה כישלון, ייקח להם הרבה זמן לחזור למקום הזה. למשל, אני, בסרט הקודם שעשיתי ניסויים פיקטיביים, זה היה סרט לפני יותר מ-20 שנה. זה היה סרט שבהתחלה, כשהוא יצא, הוא היה... אנחנו חווינו אותו כסרט מביך. תארי לך שאני באתי למפיק וביקשתי לקנות את כל העותקים ולגנוז את זה. שלא יקרינו את הסרט. שאלתי כמה עולה לגנוז, אבל בשיא הרצינות, בלי הומור. אקשן. פה זה היה אבל מפגש אישי. לא תכננתי לעשות את זה. אני סרבן, אני אומר לו, באמת. אני קודם אומר לו, יוסי סידר, קרא לי יום אחד, לשתות איתו קפה. נתן לי לקרוא תסריט. אמרתי,
האמת שלפני שהתחיל הסרט, בעיקר בימים האחרונים לפני שזה התחיל, נכנסתי באמת לאי שקט, כי אתה לא לאכזב, כל הבולשיט הזה. אז הייתי באיזה אי שקט, פתאום הרגשתי, וגם הדמות נורא רחוקה ממני, אז אמרתי, זה ממש הליכה ללא ידוע, ופתאום נפל לי הסימון איזה פריבילגיה. ללכת ללא ידוע, להסתכן. שאני הולך על קרקע בטוחה כל כך הרבה שנים. כזה בדרן להזכיר בתיאטרון, שחקן קופתי וזה. פתאום ללכת ללא ידוע, אפילו אולי להיות מובך, להיות... למה סבא לא חבר באקדמיה הלאומית למדעים? אוריאל, זה לא רק שהוא מתפשר, הוא מתפשר לכתחילה, ואני יכול גם את זה וגם את זה. גם וגם, זה משהו כזה... זה גם אידיאולוגיה. פשרה ושלום הולכים ביחד. כלומר, שלום בעולם. זו תוצאה של פשרה. אני קצת אוותר על האמת שלי, אתה תוותר על האמת שלך, ושנינו נחיה בהרמוניה. אז אין אמת, אבל יש הרמוניה. לעומת אליעזר, שלא רוצה הרמוניה, הוא רוצה אמת. ולכן אין שלום. זה ההבדל ביניהם. וכמובן כשאבא שלך הוא אמת, אז המרד שלך הוא לשאוף לשלום. ליאור, זה מקום טוב לחיוכים עצומים, כאלה של שחרור. אקשן ניצבים, מוזיקה. תודה רבה. הבעיה שהם כל הזמן שומרים את הסאבטקסט בבטן, נמאס לי כבר. אתה יודע מה אני רוצה להגיד? אני אומר את זה. הוא משגע אותי, כל הזמן, הביצים כבר אדומות לי מרוב סאבטקסט. שקופץ ממילה למילה נקרא השמטה וחמת הדומות. והשמטות כאלה יצרו גרסאות בעלי משמעות, תוכנית מהותית. מילה למילה נקרא השמטה וחמת הדומות. הנושא שלהם שומרים על המשפט שעולה ניסיון השחזור של הטקסט המקורי. אני אוהב לעשות את זה, זה סוג של ריכוז, כמו שמישהו עושה פיתוח קול מה. ברבא שותק, אני לא מפסיק לדבר, אני פשוט לא מפסיק לזיין את המוח בסרט הזה. שבני המשפחה שלה מתחננים בפניך לאשר את הדוקטורט, 12 שנים של עבודה, ואתה מסרב באכזריות בלתי נתפסת, רק בגלל שהמנחה שלה הוא במקרה אבא שלי. תימצתי לעצמי שיטה שאתה משאיר טיפה מקום להיזכר בטקסט, אתה לא יודע אותו טוב, אלא אתה צריך להיזכר בו. אנחנו בחזרה. יאללה? מה עשה עכשיו? מושג מאיש הזה, הוא אבא שלי, כן? אוקיי, ירון, אפשר חזרה? כן, כדאי. שקט בבקשה. סף הריכוז שלי הוא גם מאוד נמוך. אני כאילו זה נראה כאילו אני מתפזר להמון כיוונים, אבל ברגע שאומרים את האקשן אני שם, ובקאט אני... זה כאילו סף ריכוז זה כאילו ריכוז צרוף, מה שנקרא, אבל זה דבר ספציפי, וזהו. אקשן. כן? 20 שנה הוא לא מקבל את הפרס ומדלגים עליו. אליעזר, אתה בבית? אליעזר. חיפשתי אותך. ואכלת צהריים? עוד לא. קרה משהו?
התקשרו מלשכת שרת החינוך הבוקר. החליטו להמשיך. כמעט. מוזיקה. גרוסמן, רמי. תחזור גרוסמן. חיוך סתני. רמי. תעצמי עיניים, יהודית. קאט. מושלם. אני נורא עצלן. באמת, אני בן אדם מאוד עצלן. ואם אפשר לעגל פינות או זה, אז אני מעגל אותן, ואין לי בכלל. כי זה עובר, מבחינתי זה עובר. והוא לא נותן לי להחליק פינות. הוא לא נותן, זאת אומרת, הפינות אצלו נורא משויפות, והוא מתעקש שהן יהיו חדות, והוא לא מוותר לי. וזה פשוט תענוג, כי פתאום אומר, וואלה, מישהו שסוף סוף יכול להוציא ממני את הפוטנציאל שיש בי, ומתעקש. קאט. בוא נעשה עוד אחד. זה יכול להיות קצת יותר טוב, עוד אחד. החליטו להעניק לי את פרס ישראל השנה. סטנד ביי לצילום. שקט בבקשה. עשן. עוד אחד. זהו. שאיפה להיות אליעזר. להגיע לאמת, להגיע למשהו שיש לו מין אחידות אומנותית. אבל אז יש את המציאות, ובמציאות של סרט אתה חייב להתפשר. ולכן כדי לעשות סרט אתה חייב להיות אוריאל. כלומר, אליעזר לא יכול לעשות סרט. אליעזר לא יכול לעשות כלום. הוא יכול לנתח כתב יד. 30 שנה הוא יעבוד על זה, ובסוף הוא יצליח להגיע למשהו שיכול להיות שגם אותו יפריחו, אבל אני גם מבין שהעולם צריך את אוריאל. בעצם העולם צריך את שניהם. בלי האליעזריות אין ערך לכלום, ובלי האוריאליות לא עושים כלום.